צופים מחוף לחוף. נכון התגעגענו עליכם, ואם תהיו איתנו עד הסוף, תודו שזה כנר גם מצדכם. היו לכם ימים מעצבנים, הכל נגמר, we're back in town, ומוצא שוב חוזרים לעניינים. יצאנו וראינו מה קרה, ששום דבר בכלל לא השתנה, הכל אותו דבר אבל להפך, ממש כמו שקורה בכל שנה. גומרים את החופשה, מתחילים כבר לעבור, אפשר כבר בלי בושה להרוס בדיחות טובות. ועוד עונה נפתחת כל שבועיים יחד, זה סידור ממש נפלא. ועוד עונה נפתחת כל שבועיים יחד, זה סידור ממש נפלא. אבל עם תוכניות עד ראש הגג, אז תתרווחו על הקורסה בבית, ונעשה לנו כל מוצא שחג. כן, נעשה לנו כל מוצא שחג. יש מוצ"ש, הנה חזרנו, אבל אי אפשר להשאיר אתכם יותר מדי זמן לבד. רק יצאנו לחופשה ואתם כבר נטפלים אל יאיר לוי. מה זה העניין הזה שאסור לו לנסוע עכשיו לארצות הברית? הרי פעם שעברה, כשהוא נתקע בארצות הברית, זה היה בגלל שהוא לא היה בקו הבריאות. אז הפעם הוא רוצה פשוט להקדים מכה לתרופה. הוא כבר מרגיש שעוד מעט הוא לא ירגיש טוב. חוץ מזה באמריקה הם לא כל כך קטנוניים. לא חוקרים אותו על זיוף חתימה פה, על גניבת 500,000 שם. באמריקה הם מתעניינים בדבר הרבה יותר גדול. כי באמריקה הרי הגודל הוא מה שקובע. וברוסיה פירקו את הקגב. הדבר היחיד שעבד שם טוב באמת. אני לא מבין אותם. אצלנו הרי זה לא היה קורה. ככה לזרוק לרחוב אלפי מרגלים, סוכני חרש, סוכנים כפולים. הרי כל סוכן כפול מאבד בבת אחת שתי משרות. אצלנו זה לא היה קורה. אצלנו הייתה קמה צעקה גדולה. היו מיד מוצאים איזו תוכנית להבראה, פורסים חובות לבנקים, כי אנחנו אחרי הכל מדינה סוציאליסטית באמת. ואנחנו חזרנו עם מוצא חדש. כמו שהבטחנו, אחרי היורה. אז קיימנו. מאז שיש לי שיחה ממתינה, אני מרגישה פשוט נפלא. אלו, קוקי, רק שנייה, יש לי שיחה ממתינה. אלו, חזי, מונשרי, תשמע, בעלי בהמתנה. אלו, קוקי, תשמע, אמא שלי על הקו השני, אני רק עובדת איתה ואני כבר חוזרת אליך. אלו, חזי, מונשרי, אז מה, אתה הזמנת לנו חדר במלון למחר? איזה כיף הולך להיות לנו. אתה יודע שהכנתי תחתונים הסקסיים שלי, חזי? קוקי, קוקי, מה, אתה לא בהמתנה? אוי, רק שנייה. חזי, חזי, אני נורא הסתבכתי עם בעלי. קוקי, קוקי, שוקי, חזי, עבור להמתנה. קוקי, קוקי, תראה, בכלל, אני לא סובלת אותו את החזי הזה, הוא מגעיל, הוא לא סימפטי, הוא סתם. אני פשוט הייתי חייבת לנסות משהו אחר כדי לדעת כמה אני אוהבת אותך בעצם, קוקי. חזי, מה, אתה לא במתנה, חזי? חזי, לא, אל תנתק, אל תנתק. לא, לא, חזי, אל תנתק. אוי, קוקי, קוקי, לא, אל תנתק, קוקי. קוקי, אל תנתק, אל תנתק, אל תנתק! בזק כל המזק. את מי אני רואה כאן? לא חיכית, אה? חבר'ה, מה נשמע? רגע, זה לגמרי בלתי צפוי. אנחנו לא נערכנו לקטע הזה. לא נערכנו. תזכיר לי רגע, רוברט... דנלו, רוברט דנלו. יש לי חברה אומרת, אני דומה לשיבת הגמדי. סם ינקו טוב מאוד. כל פעם הסיפור הזה איתך. חזרת בכוח, איך בטלוויזיה? משהו יוצא מהכלל. שמעתי, היית בפריז. כן.
כן. ובצורפת היית? לא, אל תגזים. אבל זה מאוד קרוב. אה, כן? מה זה? חבל שלא ידעתי. יכולת לתפוס שני עכברים בחתולה אחת. איפה אתה היית? אני הייתי בהרבה מקומות. הייתי בבת ים, הייתי בברם, הייתי בנירם, והייתי במעם. זה בדיחה, כדאי לך לצחוק. נרשום את זה, כן. אבל בחופש אני מתכוון. חופש לא, לי אין זמן, אני הראש שלי כל הזמן עובד. על אנשים. למה לדבר ככה, מרד בר, למה? אתה יודע שהשנה אני עזרתי לישראלים בנסיעה בחוץ לארץ. לאיפה נוסעים השנה הישראלים, באמת? הישראלים השנה נוסעים כולם לאותו מקום. לאיפה? יופי, שאלה טובה. כולם למקום שאין ישראלים. אני אקח דוגמה אתן לך. יש אי קטן באוקיינוס הספציפי. שקט. הפסיבי. ושם יש קוקוס אחד, ארסל אחד ועץ אחד. ואין ישראלים, כל הישראלים רוצים לנסוע שם. אתה מבין, זה הדבר הזה לא יומן. בגלל זה תמיד ישראלים מגיעים למקום שיש הרבה ישראלים. לא הבנתי, אבל לא נורא. תראה, אבל אני אגיד לך, אני פיתחתי השנה מכשיר מיוחד לגלות ישראלים בחוץ לארץ. קראתי לזה ישראלי אלארם. ישראלי אלארם זה היה עליי, מעניין איפה זה. מה זאת אומרת ישראלי אלארם? זה מכשיר שמגלה ישראלים משני קילומטר בחוץ לארץ, גם בתנאי ערפל. תשמע. סמי, אתה ממציא. כן, זה גלאי, גלאי. האמת היא שניסיתי את זה בארץ באוגוסט בתל אביב, זה לא צפצף. אבל חבר שלי לקח אותי לפסגה של הטימבקטו, וזה לא יפסיק לצפצף. וגם כן בניו יורק במוניות זה ממש עושה רעש היום. אבל עכשיו אפשר לקחת לדבר איתך, לא תסתכל. חופשי, אף אחד לא מקשיב לנו. אני המצאתי משהו חדש, הייתי אומר, זה המאסטרקיס שלי. מה? הגולה כותל, הכתם שביילור, הכתר ביילור. היעלום שבכתר. הקלום של הכתר. זה גלאי מיוחד לגלות נודניקים. קוראים לזה I'm Nudges Deductor. זה המכשיר הזה מגלנו, אבל יש לי בעיה קטנה איתו. ניסיתי אותו בבית והיינו רק אני והמכשיר, וזה לא הפסיק לצפצף. איך אתה מסביר את זה? הפעלה עצמית, כנראה זה תקלה. הפעלה עצמית, כן. יש לי עוד כמה דברים קטנים, למשל זה קומקום כיס. יש לי גם כן דבר פנטסטי, גלאי שלא תאמין מה זה. איזה גלאי זה? גלאי צהל. את הכסף. מה זה, ברטע 780? לא, אנחנו לא קונים כלי נשק כאלה. את הכסף. אמרתי לך, אנחנו לא מתעסקים עם כלי נשק כאלה בכלל. תגיד, אתה לא מבין מה שמדברים איתך, זה שוד. אה, זה שוד? תגיד ככה. ידיים למעלה. בבקשה, בבקשה. אפשר לשאול אותך איזו שאלה דיסקרטית? בבקשה. תגיד לי, איך זה שודד כמוך, המקצוען כזה, מתעסק עם ברטע 780? חייך. מה לא בסדר? מה זה אקדח? זה בדיחה, מה? אתה לא רואה, אתה לא רואה בעצמך, תראה את הקנה, תסתכל. אפשר רגע? בבקשה? תראה, זה גימור של אקדח, בחייך, זה עלוב, מה זה? לא מצטער, אני לא יודע מה להגיד. טוב, במקרה יש לי פה איזה מבצע PB29 אמריקאי, מחנה למשתיק קול. מעניין אותך? כן, מאוד. כן, בבקשה, תסתכל, תראה מה זה, תראה גימור, תראה, תיגע בידיים, תראה מה, תראה לך. כמה זה עולה? 5,000 שקל. אבל אפשר גם בתשלומים. יש לך כרטיס אשראי? לא, אני עובד רק במזומן. תגיד, כמה יש לך בקופה? מה? בערך 7,000 שקל. קח 5,000 בשביל האקדח. כן. תביא 2,000 בשביל השוד. בבקשה. תגיד, אתם פתוחים גם אחרי הצהריים? סליחה, זה המקום פנוי היחיד שאפשר ש... תודה. נמצא? בירה? לבריאות. תודה. לבריאות. תודה, סליחה, אבל אם אתה יכול, פשוט אני נורא אלרגית לאור. אה, ז'קט, אין בעיה. מצר, סלח לי, אבל הז'קט אור מפריע לה קצת, אם אתה יכול לקחת. תודה רבה. תודה. אוי, תגיד לי, יש לך גם איזה משהו סינתטי עליך? הגרביים. אה, זהו. כן. הגרביים, בטוח. נורית את הגרביים, אין בעיה. מצר. קצת מפריע לה הסינתטיקה של הגרביים.
נורא מצטערת שככה, אבל פשוט... בבקשה. רגע, תגיד לי, ממה? איזה פעת זה החולצה שלך? זה אקרילן סינתטי. או, זהו, זהו, אני נורא נורא אלרגית לזה. מה, להוריד? נורא נורא אלרגית, אני נורא מצטערת פשוט אני. נעים לי. אתה יודע, זה... מצער. זה מפריע לה גם, החולצה. אלרגית לזה גם כן. כן, זה פוליאסטר. נורא נורא מצטערת, באמת שזה לא... או, זהו. הקורדורי הזה, זה נורא, אני כל כך... מכנסיים? כן, נורא נורא מצטערת, אני לא... אני כבר פה. אוי, אני נורא מצטערת, באמת, אבל זה פשוט הקורדורי, זה אצלי עושה לי דברים... נו, אני אוריד את המכנסיים. נורא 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 מודה לך. מצער. אני כאן, אני כאן. אוי, נורא תודה. אני נורא מודה לך. או, זהו. עכשיו הכל בסדר. אתה יודע שיש לך פשוט גוף מאמן? לי? כן, לך. תראה. אוי, איזה גוף. איזה גוף. רגע, מותיק! יש לי כמה אלרגיות בשבילך גם כן! ישראל אהרוני, כבר סופר סיפור הקשר המיוחד שלך לתרבות המזרח הרחוק, לא אחת במיוחד אל המטבח הסיני, אבל התרגשות מיוחדת אני מבין עברה עליך באחרונה, כשמשרד התיירות הסיני הזמין אותך לביקור, ואתה הבהרת למערכים שלך, אני מבין שמעייניך בעיקר נתונים לתרבות הקולינרית שלהם. כן, חשבתי שזה יהיה מעניין לראות את סין לא במסלול הרגיל והשגרתי של אתרים היסטוריים, הגם שאני לא מזלזל להם בכלל, יש להם אתרים היסטוריים יפהפיים. ואמרתי להם שבתור עיתונאי לעניינים קולינריים, יהיה מעניין אותי מאוד לראות את סין דרך הזווית הקולינרית, לא לראות רק דברים שקשורים באוכל, אבל ההגדרה שלי הייתה לראות את סין מהזווית הקולינרית, וזה בדיוק מה שהם עשו, ובאופן יוצא מן הכלל. אז קודם כל, נכונה הנחה שאת האוכל הסיני הכי טוב אוכלים מחוץ לסין? לא. אני, להפתעתי הגדולה, בפירוש האוכל הסיני הטוב ביותר שאכלתי בחיים שהיה בנסיעה הזאת בסין. אני כבר הייתי בטיוואן, גרתי שם תקופה ארוכה יחסית, הייתי בהונג קונג, הייתי בתאילנד, הייתי בהרבה מקומות בעולם שיש בו אוכל סיני מצוין, שיש בהם אוכל סיני מצוין. אבל ההפתעה הגדולה היא שבסין יש את האוכל הסיני הטוב ביותר, אם יודעים כמובן איפה לחפש אותו. יש משהו דומה בין האוכל הסיני שאתה אכלת בסין לבין האוכל הסיני שאנחנו מכירים במערב? מה ראית באמת בשווקים שלהם, למשל? יש להם אמרה שהיא מאוד נכונה, מסתבר, שהם אוכלים כל דבר שזז על ארבע, למעט כיסאות ושולחנות. יש שם אוכל רחוב, כמו שאנחנו רגילים לאכול ברחוב, בפיטה או... זהו, לצד האוכל הקיסרי המפואר שהם עכשיו משחזרים ב... שתספר לנו עוד מעט עליו. שתספר לכם עוד מעט עליו. יש גם מה שנקרא כמובן, כמו בכל ארץ, אוכל רחוב, אבל גם אוכל הרחוב הזה הוא כל כך מגוון, יש שם דברים פשוט פנטסטיים. ללכת ברחוב ולראות את כל דוכני האוכל ולטעום ממגוון בלתי רגיל של דברים, זה תענוג. זאת אומרת, אתה ניגש לדוכן ואתה מקבל משהו שמכינים לך במקום? כן, כל דוכן בדרך כלל עושה דבר או שניים ולא יותר. בדרך כלל נגיד בשוק יש איטריות, יש מיליון סוגי של איטריות, מיליון סוגים של איטריות, אבל אתה הולך בשוק, אתה רואה דוכן ענים, צנוע מאוד, עלוב לכאורה, עם כמה ירקות טריים, עומד איש, לוקח גוש בצק ומותח אותם ביד במהירות בלתי רגילה, ועושה מהם אגב מתיחה וכיפול בכמה שניות, צרור, איטריות, דקיקות, נראה כאילו יצאו ממכונה, כי זה הדרך הזולה, הפשוטה והמהירה ביותר להכין איטריות טריות. זורק אותם לדוד מרק, שולם, הוסיף קצת ירקות, קצת בשר, אוכל ים, נותן לאנשים שיושבים, אוכלים. אוכלים. פלאפל הכי טוב שאתה רק יכול לעלות על דעתך. העם אוכל את מה שאתה אכלת במסעדות המפוארות? לא, בשום אופן. נזדמנה לך ארוחה ביתית משפחתית כזאת? בבית לא. אבל ארוחות בשווקים או במסעדות שאנשים רגילים אוכלים יצא לנו לאכול. הארוחות המפוארות שאנחנו אכלנו זה... ספר לנו באמת על אחת מהארוחות הקיסריות. אני מבין שכמה מהטבחים או מהשפים של הקיסר האחרון באיזשהו שלב הקימו מסעדה? בפקין למשל, יש בעוד כמה מקומות, יש מסעדה מאוד מאוד יפה. בסגנון קיסרי, בנויה עם תפאורה בלתי רגילה, בפגודה מגולפת מעץ וצבועה כמו שצריך. מסעדה שנקראת פנקשן, ושם מגישים אוכל קיסרי.
יש שם הרקדניות שרוקדות בסגנון התקופה, עם בגדים מסגנון התקופה. אנחנו היינו בעיר שנקראת ג'אנג'ן, ששם הכינו לנו ארוחה שמשוחזרת על פי כתובים מלפני 250 שנה, שהכינו טבחי העיר לקיסר צ'ן לונג, שהוא הקיסר הרביעי של שושלת צ'ינג, שבא לבקר בעיר הזאת, שהוא מאוד אהב אותה, היה לה יחס מיוחד. ועל פי כתובים ומתכונים שהיו, שישנם, נשתמרו בעיר הזאת, הכינו לנו ארוחה מהממת. אני לא יכול בכלל לתאר איזה... דוגמה של דבר אחד, למשל. תראה, המנה הראשונה, המתאבנים, זה לא המנה הראשונה, היו 9 צלחות קטנות, 9 זה המספר הקיסרי, זה... מעוצבות כמו פרחים, בלתי רגילות ביופיים, שהיה חבל לגעת ולקלקל את זה, זה מדהים לראות איך שזה נראה. כל צלחת הייתה עשויה מפריט אחד, אחד משרימפס ואחד מחזה של ברווז ואחד מפטריות שחורות, וזה רק כדי לשעשע את העין ואת החיך. אחר כך התחילו להגיע מנות שגם נראו יפה וגם היו להם שמות בלתי רגילים. למשל, טאו מתחבא בנסיכים, שזה חתיכת בשר בקר, שישרו אותה לילה שלם בכל מיני דברים טובים, ועטפו את זה בעלי לוטוס, זה הטאו שמתחבא בנסיכים, ושמו את זה בתוך דלת קטנה ועידו את זה ביחד. וזה טעם פשוט בלתי רגיל. או מנה שנקראה דג זהב מביט בירח. שזה בדיוק נראה צלחת כערה עם מרק צח, ובתוך זה יש דג זהב שעשוי מקציצה, מעין קציצה של דג, שהזנב שלה עשוי מרגל, מכף הרגל של ברווז, יש לזה צורה של זנב. עם שני סנפירים מגולפים מגזר ושני עיניים, והוא שט לו באגם הדג זהב הזה, והירח, מביט בירח, זה ביצת יונה, כמו ביצת עין קטנה מיונה, שמונחת שמה בפינה. אז גם השמות היו מאוד דיוטים. דג זהב מביט בירח, זה נשמע כן. קצת יותר אקזוטי. זה לא רק נשמע יותר אקזוטי, אני לא מספיק, לא מספיק משכנע אותי שמות וצורה. כמה מנות? היה לזה טעם בלתי רגיל. למעלה מ-20 מנות היו בארוחה. וכמה זמן המשך הארוחה כזאת? משהו כמו 3-4 שעות, הייתה ארוחה נהדרת, אבל מעייף תנועה. מה כתוב בחשבון שמגישים בסוף ארוחה כזאת? לא הרבה אגב. ארוחה כזו נעה משהו בסביבות $25 לאדם, לא הרבה לתיירים. כמובן זה כמעט משכורת חודשית של פקינאי ממוצע, אבל... $25 זה באמת ארוחה הסינית הטובה ביותר שאכלתי בימי חיי בסין, עלתה משהו מחיר באמת זול יחסית למחירי מסעדות טובות במערב. $25 זה סכום מועט. ישראל אהרוני, תודה רבה. אז אם כבר מדברים על הילדות שלי, הייתה לי ילדות ממש קשה. ממש קשה, אני סבלתי בצורה איומה. אני... כל בוקר שהייתי קם, אז אבא שלי היה נותן לי צ'פחה. צ'פחה, כן, זה במין... מלרע מאוד היה לי, ממש רע. אמא ממש לא התייחסה אליי, תקופה די ארוכה. ואני זוכר, גם לא קנו לי כלום, אני חזרתי, אני זוכר מהטירונות, ביקשתי אותם דובי. אמרתי, אני רוצה דובי, והם לא קנו לי, הם לא רצו בכלל לשמוע מזה. ראה שאול, אני מרגישה שיש פה כעס מאוד מאוד חזק שאתה אגרת בתוכך על הוריך. זה נכון, זה אפשר לומר את זה בהחלט. כן, כן, ולכן הייתי ממליצה על שיטת הכיסא הריק. הכיסא הריק, אני בחיים לא שמעתי על שיטה כזו. ובכן, הסקט ושמע, שאול. נזכר. שיטת הכיסא הריק היא כזו. אתה דמיין בנפשך שכאן, בכיסא שממולך, יושב אביך. וכאן, בכיסא שלידו, יושבת אמך. תגיב, שאול. אמא? כן, כן, אפשר לחוש אותם, אפשר למשש אותם. תגיב, תוציא עליהם הכל, שאול. אבא, רציתי... רגע, אבל אבא שלי תמיד יושב בכיסא הזה. עכשיו, אין בעיות. אבא, עבור בבקשה לכיסא הזה, אמא לכיסא הזה, מצוין. ועכשיו, שאול, תוציא עליהם הכל. תגיב, תגיב, שאול, תוציא עליהם הכל. אבא, תגיד למה... רגע, איפה אבא יושב? אני שכחתי... אבא יושב כאן. נכון, זה באמת יותר דומה לאבא. אבא, למה לא קוראתם לי? ביקשתי דובי, מה בעצם ביקשתי? יותר בעוצמה, תוציא בלימוד. אבא, אני אמרתי לך, התחננתי בפניך, תקשיב, גם עכשיו את... יופי, אני מדבר איתך, אבא, יופי, מדבר איתך. אני עושה לך להקשיב עכשיו, תוקר לאבא, תלך לו, יופי, שלום, איזה מרגיש עכשיו הרבה הרבה יותר רגוע. אני רגוע לגמרי, עכשיו אני נורא שקט. יופי, שאול.
אז ובכן, זה 950 שקל. 950 שקל? כן, שאול. אבא, תשלם לה. אבל למדתי את הרבת, לא, שאול, זה לא מדויק. נכון, תוסיפו גם מס ערך מוסף. לא, שאול, זה לא... спасибо, спасибо. מצוין. בסדר, בסדר. אתם חשבתם שאני עולה חדש מרוסיה? מה פתאום? אני מקבץ נדבות מתל אביב. אני עוד קיבצתי שבגרוש היה חור. על מה השתנו הזמנים? מה אני אגיד לכם? היום בכל פינה נגנים, זמרים, ממש וולגה על הטיילת. מה אני אגיד לכם? כל בן אדם, כל ילד צין שיורד מהמטוס תופס גיטרה מנגן. אני קבצן, מה אני זובין מתח? עשיתי לעצמי ממתא רוסי, החלטתי לעמוד בפינת גאולה. טרח, זמר גרוזיני עם אקורדיון. איך שאני עובר לרחוב קינג ג'ורג', להקת מנדולינות מקייב. אז באתי לרחוב ביאליק, חוסם את כל הרחוב כנף של פסנתר עם איזה פסנתרן מרוסיה. מה עשיתי? עלה לי רעיון בראש. אמרתי, אם מוכנים לשלם בשביל קצת רעש, אולי מוכנים יותר לשלם בשביל קצת שקט, אה? לא הבנתם. רק רגע. שימו לב. וואלה, תציג, מה זה? קח 50 שקל, מספיק עם החריקה הזה, מה זה? אמרתי לכם. חוץ מזה יש לנו עכשיו עוד מעט כאן. זמר עולה חדש ברוסיה. גם פה. בטח, משהו. סניורה, סניורי, אמנואל על הפסנתר בלי להקתו, הזמר פאבל! קויאן וסטלין, איפה פראבדה הקולחוזים, קגב והסופחוזים. הפוליט ביורו היסטוריה, וברית ורשה רק תיאוריה, שוב יש לטביה וגם ליטה, איפה הוא חרושוף נקי. איפה קדר, איפה טיטו, יגוסלביה כבר פיניטו, איפה קדר, איפה טיטו, יגוסלביה, כבר פיניטו. לה לה לה, לה לה לה, לה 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 לה. איפה הם הבולשביקים, במוסקבה רואים כבר פריקים, אם ישנם עוד קומוניסטים, הם מראים כמו אוטיסטים. אין טרור וטריבונלי, אין עוד תיאורים של סטלין, אבל יש מאידך גיסה, גרבצ'וף וגם ראיסה. הם עזבו את מרקס ואנגלס, ועברו למרקס וספנסר. הם עזבו את מרקס ואנגלס, ועברו למרקס וספנסר. לה לה לה! במולדביה יש כבר מניה, שם רוצים להיות רומניה, עדיפים להם הצארים במקום כל הקומיסרים. לנין מתהפך בקבר, בוריס ילצין הוא הגבר, הוא במקום לפנות רק שמאלה, כבר שותים שם קוקה קולה. לה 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 לה, רק אצלנו, רק אחמקי, הן עוד משחקות באמר. רק אצלנו, רק אחמקי, הן עוד משחקות באמר. לה לה לה, לה לה לה, לה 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 לה.
פאבל דמייטייב. נכון. כמעט נכון. כן. דמייטייב. דמנטייב. דמנטייב, אה? כן. פאבל, אתה שנה בארץ, יש לך שני ילדים. כן. ויש לך שני תקליטים, עוד מרוסיה. כן, כן. אתה היית כוכב ברוסיה? נו, יכול להיות. מה זה להיות כוכב ברוסיה? אני לא יודע מה זה להיות כוכב באמריקה, כי זה קשה להגיד. הייתה לך לימוזינה, שומרי ראש? היה לנהג. כן? כן. בחורות רצו לקרוא את הבגדים ממך, שלחו לך מכתבי אהבה? כן, היה כמה פעמים. אבל לא כל הזמן זה היה כך, עד כמה שאני יודע, השלטונות רדפו אותך באיזשהו שלב, ואפילו כשהיית בן 18 אחרי שסיימת בית ספר, לא אהבו שיר אחד שהוא לא היה שיר אהבה, ואז הכניסו אותך לבית משוגעים. כן. בית משוגעים? אבל בסוף שחררו אותך. כן. זאת אומרת, אתה נורמלי. אני חושב שכן. מה אתה חושב? אתה שמעת שחלק מהשירים שאנחנו שרים כאן בארץ, מקורם בשירים רוסיים? כן, בטח. מה דעתך על השירים האלה? זה מאוד מעניין, כי זה משהו אחר שאנחנו שרים ברוסיה. זה דווקא, זה הכל יותר שמח. כי ברוסיה הכל יותר טרגדיה, כן? אבל כאן אני שמעתי שאותו שירים יותר שמח והם ריתם טום טום טום. ואתה כתבת את השירים בעצמך? כן, וגם את המילים וגם את המילים, כן. חבל שאני כאן לא יכול. מה היו מקורות ההשראה שלך? אני מתכוון, מי היו הגיבורים שלך כשהתחלת לנגן מוזיקת רוק, כשהתחלתי לכתוב מוזיקת רוק? מי? בגיל הקטן? כן. נו, בטח שביטלס, קודם. ואחר כך בטח שרולינג סטון. ואחרי בית ספר זה דיפ פרפל, לד זפלין. ספר לי עוד על התוכניות שלך כאן בארץ. כאן בארץ? אולי לא. נו, קודם אני רוצה לעשות את הלהקת רוק, כמו שהיה ברוסיה, כי קשה להיות לבד. אתה כבר יודע לאיזה אמרגן לפנות, באיזה תוכניות להופיע. מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות. אני חושב שכן, אני יודע, אבל אני לא בטוח, כי אולי בארץ זה לא הולך. אני ככה. נותנים לך עיצות, אני מניח. כן. הציעו לך לשנות את השם, למשל? כן, אבל אני חושב שאין שם כמו צריך. אתה תישאר פאבל דמיינטייב. כן, זה מתאים לי. שיהיה לך בהצלחה, פאבל. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. ואיתנו הלהקה שהלהיט האחרון שלה קפץ ועלה למקום הראשון במצעד הפזמונים והמשיך לטפס ולעלות עד שעורכי המצעד נאלצו להוסיף את המקום הראשון ראשון, הראשון ביותר ואת המקום הראשון ראשון ביותר ראשון בהחלט. תקליטיה של הלהקה נמכרו בכ-1,789 עותקים באזור המרכז, 988 בצפון, בדרום מונן חלקית עד מרחות מזרחיות קלות. סליחה, להקת מקרצמי השורשים, ועימנו נמצא סולן הלהקה. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. השאלה הראשונה, איך אתה מסביר את ההצלחה המסחררת של הלהקה שלכם? טוב, זה כשאנחנו ניגשים לשירים, לכתיבה, אנחנו דבר ראשון מחפשים את השורשים. תרשה לי לעצור אותך בשלב זה ולהציג לצופים כתבה מיוחדת שבה אנחנו ליווינו את להקת מקרצמי השורשים בתהליך חיפוש השורשים ונראה כיצד באמת הלהקה הולכת אל הנציגים האותנטיים שלה לתרבות המזרח ומחפשת את השורש. הכתר למעלה, הכתר. לפתוח פי גדול. מה אתה עושה, דוקטור? קודיה, אנחנו קודים, שיקט. כן, עכשיו אנחנו נשמע את שירה של להקת מקרסמי השורשים. כתר לי למעלה.
זהו, עד כאן מוצ"ש להפעם, אבל אל תזוזו, אנחנו כבר חוזרים עם מוצ"ש חדש בעוד שבועיים. להתראות. אז למה אתה לא רוצה לתת לי יד? לא פתאום שאני אתן לך יד. זה מדרכה, זה לא כביש.